ברוכים הבאים לפטריוטים, העניינים, איך אנחנו אוהבים אתכם, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, אתם יכולים להתרווח על הספה, להישען על הכורסה, לעשות לכם משהו לשתות, איזה כוס יין, פונדו, טוסט, לא יודע, תחשבו על איזה רעיון מקורי, שהילדים ילכו לישון, אני מבקש, בסדר, כבר מאוחר, יש חופש מחר, בסדר, טוב רבותיי, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, ברל אקרומבי! אהלן. מה נשמע? בסדר, בחירות, סגר. מה קורה בגבעות? בגבעות בסדר, ברוך השם, יש התעוררות, באים עכשיו רבנים, רוצים להביא אותו. נרגע קצת כל המהומות וזה. לצערנו, קצת נרגע. ברוך השם, זה עבר לבני ברק. כן. ולמאה שערים. זה אותם חבר'ה? עד שכל המדינה תבער נגד האלימות המשטרתית. בוא. בעניין הזה אנחנו חלוקים, אבל... עד שיהיה פה סדר. בסדר, אנחנו בעד. יפה. טוב, דינה דיין, בפינת השמאלני המוכה והמוכה, מה נשמע? השתבח שלום. מה קורה במצפה? כן, כרגיל. יעלים. יעלים, נוף יפה, רוגע, אין את כל הסטרס הזה שלכם. אין קורונה כמעט. במצפה? כן. אין כמעט קורונה. בכלל, בדרום הרחוק, כל המרחב הזה שלנו... זה בגלל הגיל החציוני או שאתם מדינת אי? אנחנו מדינת אי, אי אפשר להיכנס ואי אפשר לצאת. הבנתי. אוקיי, טוב, תל אביב, תראו לי מה קורה שם באבימה, אפשר לראות בבקשה, בני ציפר! יאה, הנה אני כאן. מה נשמע? זה מעניין איך ש... בסדר, מעניין איך שאנחנו עוברים מקטסטרופה לקטסטרופה, כמובן במרכאות קטסטרופה. לפני שבוע דיברו על ארצות הברית ועל זה, ופתאום ארצות הברית לא קיימת, היום זה בני ברק והחרדים במרכז, ובעוד כמה ימים נשכח שיש חרדים והכל, ונעבור לקטסטרופה הבאה. ברור, לגמרי, אתה כל כך צודק, אתה כל כך צודק. זה מראה שהכל בנוי על דימויים כוזבים. לגמרי. טוב, טוב שיש לנו לפחות אינטלקטואל אחד פה בצוות, אתה מבין? כאילו... כולנו בבונים. בדיוק. למה אחד? דרור קפח מחדרה! מה קורה, דרור? ערב טוב, האינטלקטואל השני. יפה, מה נשמע? שני לבני, אבל שני. מה קורה? ראשון. מצוין, שמע, היו ימים קצת קשים שבוע שעבר, ברגע שהתבשר לנו שנתן דטנר לא מוכן לשבת עם נתניהו, אבל אתה יודע, כמו שבני אמר, עוברים כל פעם משברים חדשים. טוב, אתם שם בסדר באבימה? מספיק חם או שקר? אתם צריכים איזה חימום? ניגשו אליכם? באמת, נעים, נעים, נעים. יופי, טוב. אז אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. התוכנית כרגע ודאי מבחינתנו להמשיך בהגבלות שקיימות, לראות שבתי החולים יחזרו למצב סביר יותר מבחינת המאושפזים. אם תינתן לנו אפשרות, נבקש הארכת סגר לפחות בשבוע ימים. טוב, יש בעיה, בתי החולים יגיעו לתפוסה מלאה, בירושלים כבר אין מקום, שולחים אנשים למרכז, אמבולנסים נוסעים, אין להם מקום, תפוסה מלאה, חולים נשארים באמבולנסים, משהו קטסטרופה, מה קורה פה? נו, שיתחילו כבר החיסונים לעבוד, דינה, מה תצילי אותנו? אני לא מצליחה להבין, אבל מה קורה? רגע, אני אציל פה את כולם, ואותך כבוד ראש הממשלה גם, אבל כאילו... מה קורה? באמת, זה קצת מלחיץ. האמת שאני קצת נלחצתי, כאילו... מה, כאילו שזה לא יורד? זה לא יורד. זה המון זמן סגר. רגע, יש ומי סגר. אמר שצריך להאמין לכל זה? לא, אבל בני, באמת יש סגר. הרי באמת... בשנה, רגע, כל שנה, בלי הקורונה, מדברים על הזקנה במסדרון שהבתי לא, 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 החולים לא, לא, קורסים בני, בגלל לא, השפעה. בני, בני. לא אותו רגע, דבר. רגע. אבל נהיית לי פרופסור לס. כן, בסדר. מה קורה? לא, קורסים בגלל בחורף, תמיד בתי החולים קורסים. אז מה קרה? לא, זה לא אותו דבר, וגם כל העניין של המוטציה הבריטית הזאת כנראה... מחלות זה מחלות. כנראה מכניס פנימה איזשהו אלמנט שלא היה ברור בדיוק מהו, וההדבקה היא באמת המונית. לא רק המונית, לפי... והיא לא יורדת, הנתונים לא יורדים. לפי הנתונים, המוטציה הבריטית מכפילה את ההדבקה. הנתונים לא טובים. כן, כן, ו-100 איש נפטרו הלילה, חברים, יותר מ-100. 101 איש נפטרו הלילה. אני אומר לכם עכשיו... רגע, תנו לי רק להגיד משפט אחד שלם. עוד פעם, אמא שלי הייתה רופאה, והיא אמרה, אנחנו לא יודעים שום דבר. אז אני גם בזה, אנחנו לא יודעים שום דבר. מי יודע מה זה המוטציה הבריטית הזאת לכל הרוחות? נכון. דרור, אבל הדיון בסוף... אנחנו יודעים מה זה. דרור קפח, בבקשה. די, אנחנו לא רופאים, אנחנו לא יודעים. שמע, אני יכול להבין את מה שבני אומר לגבי הנתונים, כי במשך שנים היה פה זאב, מערכת הבריאות קורסת, אז אתה יודע, כשזה מגיע אולי באמת, אז אתה כבר באמת לא יודע לדעת. תשמע, אני מאוד מאוד מקווה, גם אגב אם ירושלים קצת עמוס כי יש שם תחלואה, לא יודע, אולי בגלל מגזר חרדי, אולי בגלל מגזר ערבי, לא משנה מה הסיבה, אפשר לפזר את החולים, אתה יודע, בבתי חולים אחרים אולי, אבל גם לא צריך, אתה יודע, לקרוס ישר לתוך הדיכאון הזה,
גם את זה נעבור, זה סוג של גל כזה, אנחנו בשלב של חיסונים, אני מאמין שאנחנו אוטוטו כבר נהיה מאחורי זה. הדיון פה בסוף זה על הסגר, ולממשלה היום יש בעיה לעשות סגר, להאריך את הסגר בשבוע, למרות שכולם יודעים שזה בטוח, ואתה יודע למה אני יודע שהסגר הזה נחוץ? אם נתניהו תומך בזה ערב בחירות, שהוא יודע שזה יוריד לו מנדט עם הסגר הזה, ובכל זאת תומך בזה בכל הכוח, זה אומר שהסגר הזה מוכרח. מה יש לדבר? נו, יש לממשלה היום קושי. אין שום ספק שצריך סגר. אז לך אין ספק, ינון, אבל היום יש לממשלה קושי להאריך את הסגר, כי יושבים כל מיני אנשים באולפנים, ומפריחים כל מיני הפרחות. לא שומע כאלה כולו. אני שומע אנשים שאומרים, יכול להיות שבלי הסגר, שהנזק של הסגר יותר גדול מהנזק הזה, והנה זה אומר שהכל בעצם פייק. אני שומע כל מיני קולות כאלה של אנשים שהם כבר, הם כבר לא נותנים אמון בסגר, והדיבורים האלו חסרי אחריות, ולכן זה מגיע למצב של, שאנחנו מפוררים את האמון הציבורי. כן, אני אגיד לכם, העניין הוא שצריך פה להמשיך בכל הכוח עם החיסונים, והבנתי שפייזר קצת מתה את הקצב השבוע. בשבוע הבא לכל העולם, זה כן, לא רק לא רק לנו, לכל העולם. ולא רק זה, וגם יש תופעה, ינון, של הרבה אנשים שלקחו את החיסון הראשון ולא לוקחים את השני, ואומרים שזה בגלל כל הקונספירציות. לא, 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 לא. כן, ראיתי מה שנתניהו פרסם על זה עכשיו, אבל אריאל שטאבל במקום ראשון. בכלל, אני רואה הרבה סלבס מתחסנים, גיא מרוז, יורם לס, אופירה אסייג. אני מציע הצעת חוק, מי שלוקח חיסון ראשון ולא אומר תודה לנתניהו, לא מקבל את השני. מה אתה אומר, בני? מתי אלי אבידר מתחסן? מצוין, הצעה מצוינת. בסדר. השאלה רק אם ברל כצנלסון ייקח אחריות על הקריסה בבתי החולים בירושלים. לא, הוא דואג כרגע לחיסונים מפייזר. טוב, עוד, כן. לא, באמת מה שבני אמר, היה דני קושמרו הביא איזה קטע בערוץ 2, כאילו קטע של קרן מרציאנו שהיא מספרת על הקריסה של בתי החולים וזה וזה, זה נשמע כאילו דיווח מעכשיו, ואז הוא בסוף סוגר את הכתבה ואומר זה לא מעכשיו, זה מלפני 3 שנים. עכשיו הם יודעים שהכל היה פייק, כל הסיפור של הסקנה במסדרות. בדיוק, שכל שנה יש לנו אותו סיפור. אוקיי, טוב, בואו נשיך. אני מציע פשרה, וזה מה שאני רוצה להציע גם לאיתן וגם לך יעקב, אולי באמצעות זה נוכל להגיע להבנה. שהסגירה יכולה להגיע רק אחרי מספר כנסות. זאת אומרת שאם מקום מסוים, גוף מסוים, נכנס פעם אחת, עדיין לא יוכלו לסגור אותו. אם הוא נכנס פעם שנייה, יכול להיות שזה כבר יהיה השלב שצריך לסגור אותו, או אם הוא נכנס פעם שלישית, למשל. לא יודע, החרדים עושים פה טעות לדעתי. מה? אני לא מבין את הקטע. לא מבין את הקטע הבא, אם הם מתנגדים פה עכשיו לכנסות האלה. די, מספיק, זה לא צחוק, אני לא מבין, אתה הכי קרוב לחרדי פה, דבר. אני אומר משהו על החרדים. הסיפור של החרדים והקורונה זה אירוע מורכב. דבר ראשון, אני מצדיע למיקי זוהר, שמעתי את הדברים שלו, הוא הביא פה תשובה גם כן מורכבת. הוא אמר, בין לבוא בכוח ולסגור, בואו נעשה סנקציות, נעשה כנסות, כנסות קשים, נעשה עוד פעם כנס, פעם שנייה, פעם שלישית. נתן פה פתרון שיש בו איזשהו היגיון של מהלך, לא של בנק וגמרנו ולא להיכנס בהם. הסיפור של החרדים והקורונה הוא מורכב. מצד אחד, אני רואה זלזול בקהילות מסוימות. מצד שני, כמו פה, עם מאומות בירושלים. והמאומות בירושלים והמאומות בני ברק, אף חרדי נורמלי, נורמטיבי, מיינסטרימי. אם אני, זה נכון, זה יפו על שטרה. כן. חברים, אתם שניכם טועים, אין פה סיפור מורכב, יש פה בחירות. זה הכל. ומישהו תופר פה על חשבון הציבור החרדי, מנדטים פוליטיים. ולמישהו הזה קוראים ליברמן / לפיד. אשכרה ככה, ואני אגיד את זה, ואני יודעת שמצפים ממני לבוא ולהגיד, הציבור החרדי ככה. יש לי חברות שגרות שם איפה שהאוטובוס הזה נשרף. הן אומרות בצורה מפורשת, היו שם הרבה אנשים, מי שהדליק את האוטובוס זה אנשים שהן בכלל לא יודעות מאיפה הם. ומכירות טוב מאוד את השכונה. רגע, וזה באחריות, וכל השאר שעומדים מסביב זה סקרנים. וצריך לשים לב, מה שקורה עם הדבר הזה, זה מביא את הציבור הישראלי לכזה סף של שנאה. ואוטו אנטישמיות, ינון, אפילו אתה קונה את זה. אין הרבה תלמודי תורה שנפתחים. א', כל הציבור הספרדי יושב בבית באופן מוחלט. רוב רובו של הציבור האשכנזי ליטאי. אני מדברת על 85%. רוני נומה אמר 15% סך הכל התפתחו, נכון. ולרוני נומה אני מאמינה, 15% תלמודי תורה. אז בואו, יש גם 15% אצל החילונים שמפרים. אבל דרור, זה בסדר, אנחנו לא קונים את הפייק ניוז הזה שמאשימים את כל החרדים. די, באמת. אבל הפוליטיקאים החרדים עכשיו רבים על הכנסות, אולי כדאי לעזוב את זה. כמה דברים. קודם כל, הפוליטיקאים החרדים עושים נזק לציבור שלהם, ולא מהיום. אמרנו, חוסך שבטו, שונא בנו. אני גם לא קונה את הדילים האלה. פעמיים זה פסילה, 3 פעמים זה כנס. מה זה? מה זה? מסחרה? או שיש חוק אחי לכולם, או שלא.
אבל אני חייב פה להתוודות, דווקא מהמקום שלי כמורה ומחנך. היום למשל, עשינו מבחן מגן באזרחות לשכבת י"ב, היו איזה 300 תלמידים בבית הספר, עוד עשרות מורים ועובדי מנהלה, כמובן בקפסולות, ואם היה איזשהו ישראל פריי שמצלם אותנו, היו פותחים פה מהדורות. בדיוק. לא רק זה, אני אישית, לפחות 3 פעמים בשבוע מגיע לבית הספר ללמד פרונטלי, כי כיתות חינוך מיוחד, כיתות אומץ, אתגר וכל הדברים האלה, מב"ר, כן לומדות באופן פרונטלי. כלומר, אם תיקח את האחוזים של החילונים מול האחוזים של החרדים, החילונים לדעתי אפילו לומדים יותר, אגב, אבל פשוט החרדים באנגליה... אין להם לובי תקשורתי. ואני חושב שבאמת יש מידה גדולה של פייק ניוז בדבר הזה. יש למשטרה יחסי ציבור, משרד יחסי, שחייב לנפק כאלה תמונות שכביכול השוטרים הם קורבנות נוראים של החרדים. זה דבר אחד, זה, יש מידה של פייק ניוז בזה. דבר שני, יש משהו עקרוני. לא נוגעים בפולחן דתי במדינה מתוקנת. נכון. יש פה בעיה מאוד קשה. אני חייב להוסיף משהו, בני, להתחבר למה שאמרת. Religious worship זה מקום שהוא מחוץ לתחום, כמו שבבית המקדש מי שהיה נוגע בקרנות המזבח לא היו נוגעים בו, ככה גם לא צריך להיכנס לתוך מעוזי הדת. אני חייב רגע להוסיף משהו ולהצטרף למה שאמרת. אם החרדים, הפלגים האלה, ה-15% הזה, זה בדמם ללמוד, במקום לנסות ללכת איתם ראש בקיר, כי מבחינתם זה ייהרג ובל יעבור, בוא נמצא איזה מתווה, אולי שילמדו באוויר הפתוח, אולי ש... לא יודע משהו. בוא ננסה לא ללכת תמיד את הראש בקיר, ואני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, מי שמגיע לו כנסות, כמו כולם. אני חייבת להוסיף עוד משהו בקשר לסיפור הזה של האוטו-אנטישמיות הנוראית הזאת, שבאים ואומרים שבאמת הציבור החרדי צריך לראות שיש בו אחוזי הדבקה מאוד גדולים. אז כן, הציבור החרדי, אפילו שהיום צחקו על זה בגלל גפני, חיים בתנאים מאוד קשים. 8 ילדים בתוך בית, מאוד צפוף, אנשים לא מבינים את זה. נכון, זה מבחירה, ככה הם חיים וכו'. אחת, אבל זה דינה, מה שמוביל להדבקה. לא, אבל הנה, ישראל פה, ראש של עיריית אלעד, גם... אמר, האנשים לא מתחשבים בנתונים. למשל, הוא אמר, אם לי באלעד יש בניין של 60 משפחות, זה אומר 500 ילדים בבניין. בדיוק. הוא אומר, קח את הילד הזה, שים אותו בכיתה עם 30-40 ילדים, הוא לא בסיכון של הדבקה, כמו שהוא נמצא בבניין עם 500 ילדים. אין פה שכל, יש פה רק פוליטיקה. אבל בואו נלך יותר רחוק. בגרמניה, באנגליה ובצרפת אין חרדים. אז מה, אין שם הדבקות? וגם באנגליה פתחו את חלק ממוסדות החינוך. לא, אבל שם זה לא מדינתי, והגיל החיצוני שם הוא אחר. טוב, אגב, מי שטופן נמצא על הצקת פרסומות, ואחרי זה יש לנו עניינים, הקמפיינים נהדרים, כדאי לכם להיות איתנו. ועכשיו לפינת הבבונים, איזה יופי, איזה כיף שיש מערכות בחירות, שאנחנו יכולים לזכור תמיד שאנחנו צ'חצ'חים בבונים פרימיטיביים וכו' וכו' וכו'. בואו נראה את הקמפיין, אחרי שראינו אתמול את התקווה, הקמפיין של תקווה לבנה, המכונה תקווה חדשה, בואו נראה היום את כחול לבן, שהם לא בבונים. זה מיקי זוהר, פחמן, בזמן שאתם אוכלים את הקפה של החיים, מיקי מודה שכל מה שמעניין אותו זה 3 הקפים, כוח, כסף, כבוד, והקי. זאת מירי רגב, תחמנית. בזמן שאתם טיפסתם על הקירות בסגר, היא חגיגה יום הולדת רבת משתתפים. באמת מזל טוב, מירי. טוב, אני פרסמתי היום בינון ניוז בטוויטר שמעיין ישראלי לקחה חל"ת ממשרד הביטחון, היא הרל"שית של גנץ, ועכשיו היא הולכת להיות הרל"שית שלו במפלגה בחוסן לישראל, והתקבל 500,000 שקלים בשביל חודשיים. על כמה זמן? 500,000 שקלים בשביל חודשיים, זאת אומרת, זה כולל את הרכב ונהג וזה וכל הבלגן. אבל היא לא תחמנית כמו מחלוף וכמו סיבוני. היא לא תחמנית. אין תחמנים והם אומרים שם להקיא. להקיא, תתחילי בבקשה את. טוב, אני ביומיים האחרונים קצת קשה לי, ואחד הדברים שבאמת הכי קשים לי זה שאני רואה את חבריי בשמאל סוחרים את פיהם. קמפיינים גזענים פר אקסלנס, אני לא יכולה להגדיר אותם בצורה אחרת, ממוקדים לחלוטין בצורה עדתית, אין פה שום הסתכלות שהיא הסתכלות כלל ישראלית. זה קמפיינים שמכוונים, אתמול הקמפיין של תקווה לבנה, או תקווה, איך קוראים להם, פשוט היה קמפיין גזעני. כל מה שהיא הייתה צריכה לעשות שם זה לקרוא להם בבונים. היא פשוט לא קראה להם בשם הזה, אבל בתכלס
זה מה שזה אמר, ועוד יותר גרוע מזה, ינון, ואני חייבת להגיד את זה. מה שקשה לי עם זה, זה כשיפעת שאשא ביטון, הנקייה והמסודרת והמצוחצחת, דוקטור יפעת שאשא ביטון, עומדת בסוף ואומרת להם, בואו נלך, אחרי שהיא מראה את כל הבבונים הפרימיטיביים האלה צועקים ומקללים, ילד שגדל בבית מזרחי, שלפעמים צועקים בו, ולפעמים בשכונה הוא שומע כללות דומות, ושיח מאוד דומה למה שהוא שמע אצל מירי רגב ואצל דוד אמסלם, זה מייצר אצלו שנאה עצמית, או איזה שוב את הפער הזה שליווה אותנו לאורך כל השנים, בשנות ה-70, בשנות ה-80, וחוזר עכשיו בגדול. אז זה ששמו שם את יפעת שאשא ביטון בסוף כמזרחית, לא ניקה אותם לא מהגזענות ולא מההתנסות. סורי, דינה, הרגשות האלה, אולי שנאה עצמית וזה, לא יודע, אני חלילה לא שופט, לא בוחן כליות ולב, אבל זה אולי אצלך, לא אצלנו. ברור לנו כבר מזמן שזה מאבק של אליטות, זה לא ימין ושמאל, כבר ראינו את זה מזמן. זה מאבק של אליטות, בעיקר של אליטות שמאבדות את כוחן, שלכן הן נאחזות, אתה יודע, כמו איזה אחד שאין לו מה להפסיד, אז הוא בסוף מתאבד ויוצא מכל הכלים ומכל הדברים הנורמליים שיכול להשתמש בהם. אתה יודע, אני כל פעם שומע, הרבה פעמים, אתה יודע, זה דיון שיכול להיות דיון גם ששעתיים אשר מדברים עכשיו. אני כל פעם שבא צריך לחנך את המזרחים, להסביר, אתה יודע, בסופו של דבר צריך לחנך לא את המזרחים, את האשכנזים, לחנך אותם לקבל את השונה, לחנך אותם להסביר להם שלא מה שהם חושבים הוא הדבר התרבותי או הדבר הנכון או הנורמה. אתה יודע, אני כשהייתי סטודנט באוניברסיטת תל אביב והייתי עולה במעלית ושומע באוזניות שירים של עופר לוי ושומעים אותי כאלה שעולים איתי במעלית, אז הסתכלו על הבעיה הנקומה עד שנכנסו איתי לכיתה. השאלה למה מה שאני שומע, מה שאני אוהב לאכול, או מה שאני אוהב להתלבש, מעיד עליי. אתה יודע מה, אפילו אינו פה בני, הוא עורך מדור תרבות, נכון? כן. מתי הבאת איזשהו למדור תרבות שלך, נגיד, ניתוח טקסטואלי של שירים מזרחיים, שירים מזרחיים. לא, הוא מביא. אני מסיר את הכובע. מסיר כל הזמן. אז אני מתנצל, אני מסיר את הכובע. אבל זה בדיוק... הרי אני קידמתי את כל הקבוצה של שירים מזרחיים. היחיד. אז מכילה. אני אומר, זה בדיוק העניין של שיקבו בני, יש יאיר גרבוז, יש יש כל צ'חצ'חים של דודו טופז, ועכשיו זה ככל שהם יותר גזענים, ככה הימין יותר מנצח, שימשיכו כך. תיתנו להם להמשיך ליפול בפח של עצמם. זה הכל המחאה. לגבי הבחירות, אז ראיתי את זה עוד לפני שבוע וחצי, תקווה חדשה פרסמו סרטון ברדק, אם ראית את זה, ואז חצי מהסרטון זה היה מירי רגב, כבר הבנת לאיזה כיוון הם הולכים, מירי רגב זה ברדק, מיקי זוהר זה ברדק, ואני אומר את זה אגב גם כן על האייטם הקודם פה, שאמרתי שמיקי זוהר הביא תשובה מורכבת, אם איזה אוזר היה מביא את זה, אנדל, היום אומרים, וואי, איזה יופי, פשרת אנדל, או פשרת הפשרה, אתה מבין? אבל שמיקי זוהר מביא את זה, אז הוא בא להתחנף לחרדי. כמה מדויק. בוא נראה את התגובה של הליכוד, יש לנו את הליכוד? ייבשנו יחד את הביצות כעם אחד. התרגשנו יחד בחפתת בנובמבר. כעם אחד. כעם אחד נלחמנו על המדינה. כעם אחד חוגגים, כעם אחד כואבים. קלטנו יחד עלייה מכל קצוות תבל. כעם אחד הקמנו תעשיית הייטק ומדע מהמפוארות בעולם. טוב, אז כעם אחד מאחדים, נעשה ביחד, הכל ביחד. ויש לנו גם תגובה של ש"ס, מבריקה בעיניי. בואו נראה. תורתנו הקדושה, דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. אנחנו לא שונאים תחליונים. אנחנו אוהבים אותם. אין אחד מישראל שאנחנו לא אוהבים אותו. כל אחד ואחד. נפטר לעשה כמוך. זה כמו כל התורה. כולנו עם אחד. הבנתם? איזה יופי. איזה יופי, אה? מרגש. אני רוצה להגיד לך משהו, ינון. אני חייב להגיד משהו. להקריא לך ציוץ שצייצתי לפני שבועיים וחצי בערך. הבבונים של הליכוד. דוד אמסלם, תואר ראשון בכלכלה. מיקי זוהר, תואר שני במשפטים. מירי רגב, תואר שני מנהל עסקים. אסנת מרק, תואר ראשון במשפטים. דוד ביטן, תואר ראשון במשפטים. שלמה קרעי, דוקטורט בהנדסת תעשייה וניהול. הנאורים בשמאל, מרב מיכאלי, בגרות תיכונית. יאיר לפיד, אין. רגע, אני חייבת להגיד משהו. זהו, נגמר, נגמר. טוב, יאללה, נקסט. טוב, את יודעת מה? בסדר. טוב, נו, תודה. אני מודה לכם מקרב לב. תראו, העניין כאן באמת שצריך לשים לב שהם מאוד, הם נהיו מאוד מתוחכמים. יש פה גזענות שהיא גזענות סמויה. זה לא בפרצוף איך שאומרים לך את זה, והגזענות הסמויה הזאת, הם אומרים... למה סמויה, דינה? מה סמוי בה? לא, היא סמויה, כי היא לא... כי הם לא באים, הם לא יגיעים, אם היא הייתה אומרת, אם היא הייתה אומרת את הבבונים בפרצוף, אז בסדר. אבל זה העניין, הם חושבים שאנחנו בבונים, ואנחנו מספיק בבונים לא להבין את זה. היום הכריחו אותי למחוק ציוץ,
כי אני אמרתי שמה שעולה, ככה הבנתי את מה שאמרתי, שמה שעולה מהסרטון זה שהיא אמרה בבונים. ואוי ואבוי, כל העולם מתגולל עליי. וזה התחקור שלהם. אז אם אחת כי לחצו אותך, את מזמינה על עצמך את הלחץ הזה לפעם הבאה. נכון, נכון, אתה צודק. לא למחוק, לא למחוק. מחקתי, מחקתי. יאללה, נקסט. בית המשפט המחוזי בתל אביב קיבל הבוקר את ערעור הפרקליטות ואישר למשטרה לערוך חיפוש ממוקד בטלפונים הניידים של דוברי ראש הממשלה, החשודים במעורבות בהטרדת עת המדינה שלמה פילבר. למרות הפסיקה, השופט מתח ביקורת על התנהלות המשטרה וציין כי אין בתוצאת ההחלטה להפחית מחומרת התנהגותם הבעייתית של החוקרים במקרה זה. טוב, מה, לא יודע, הוא יתהפך עכשיו, לא יודע, אני כבר לא מבין מה הוא רוצה. פעם אחת הוא אומר, זה לא מתנה אסורה, עכשיו זה כן מתנה אסורה. בני, מה אתה אומר? אני אומר שרואים את הזדון. זה לא משנה אם האמת, הצדק האובייקטיבי הוא כזה או כזה. מה שרואים פה זה זדון, רצון לפגוע בכל אופן, בכל דרך שהיא, בראש הממשלה או במי שנמצא בסביבתו. זה הדבר שאני רואה כאדם אזרח פשוט. זה הכל. ינון, לפני כמה תוכניות שאלתי טורי זקי, אם באמת אכן הראיות נגד ראש הממשלה נאספו שלא כדין או נגד אנשיו, לא משנה, האם הוא באופן עקרוני נגד פירות העץ המורעל, כלומר לבטל את הראיות? אתה הסברת לי שתלוי באיזה משפט מדובר. אז הנה. אני רוצה להתייחס לסיפור הזה בהיבט של חופש הביטוי, שהוא מרחי השמאל. השמאל הרי תמיד נופף בסיפור של חופש הביטוי. לפני שנה בדיוק התחילה מגפה עולמית, ואולי עכשיו שנה אחרי אנחנו מדברים על נזקי הקורונה, אבל אם אתם זוכרים, היה פה פחד באוויר, פחד אמיתי, נכון. דיברו על מגפה נוראית. ואז באו בכל מדינות העולם החופשי ואמרו, יעיקנו טלפונים כדי לגלות איפה יש חולים מאומתיים, כדי לבודד את מי שצריך בידוד, וכל השמאלנים קפצו, איך יכול להיות? הפלאפון שלי, וידעו איפה אני הייתי, אתם זוכרים את זה? לא יכול להיות. בזמן מגפה עולמית לא ירשו להיקן פלאפון שלא ידעו בגלל חופש הפרט. היום שהולכים ונכנסים לאנשים לתוך המכשירים האישיים רגע, שלהם, תכף, אבל אנחנו שזה המקדש האישי שלו, לא, דיברו פה מקודם גם כן על היועצים, הוא היה פה בזה. כן. הסיפור הזה הוא סיפור נוראי, כי השמאל היום מתפרק מכל הערכים שלו. אגב, לא רק השמאל הישראלי, גם כן השמאל העולמי, אבל בשמאל הישראלי אנחנו רואים את זה, הוא מתפרק מכל הערכים שלו. אין לו לא סוציאליזם, קח את יאיר לפיד, אפילו את הערכים של חמלה על החלש, אין לו. אין לו את הערכים באמת של האחווה, כמו שהיה בקיבוץ של פעם, וגם כן היום, אין לו את חופש הפרט. סליחה, הערכים של השמאל אף פעם לא היו חופש ביטוי. השמאל בהגדרה הוא כפייה. השמאל אף פעם לא היה בעד חופש ביטוי. השמאל בהגדרה הוא כפייה. כי אם אתה רוצה לייצר שוויון, זה רק בכפייה. אתה טועה ומתה, זה לא נכון להגיד את זה. טוב. זה שבישראל, איך מייצרים שוויון אם לא בכפייה? זה שבישראל זה ככה, זה לא אומר שזה ערכי השמאל העולמי. בכל השמאל העולמי, כל הרעיון השמאל, כל הרעיון המרקסיסטי מדבר על כפייה. אתה לוקח את זה למרקסיזם, אבל כשאתה מדבר על שמאל, אז ברור שמה שברלה אומר כאן, זה בדיוק נכון. והסיפור של הערך של החופש, נכון, והאדם במרכז והחופש, ויכולת לראות את זה, אבל זה לא חופש, זה הכל התירוץ למען. יכולת לראות את זה השבוע גם עם מה שביבי רצה להעניק את הכספים עכשיו לציבור, שהמקום היחיד בעולם שהשמאל לא מוכן שיתנו כסף לחלשים באיזה, זה השמאל הישראלי. אני רק רוצה להראות לכם ציוץ יפה. נכון, כי הערכים לא מעניינים אותו. שנייה, דרור. חיים רמון צייץ, בשבוע אחד יצר בית המשפט העליון מציאות אבסורדית. בתחילת השבוע הוא קבע כי אין זכות לשוטר לדרוש מאזרח להציג בפניו תעודת זהות. מדהים. היום קבע העליון כי המשטרה רשאית על פי שיקול דעתה לקחת מאזרח את הטלפון הנייד ולפרוץ אותו. תעודת זהות לא, אבל טלפון נייד כן. שזה אגב, היום למפקד בצבא שאסור לו להדיח את החייל שלו. וזה מראה בדיוק על הפוליטיזציה של בית המשפט, וזה הדבר הנורא ביותר, זה לא מצחיק בכלל, כי זה מראה את הזדון ואת הפוליטיות של בית המשפט. ברגע ש... לא, לא, זה באמת לא מצחיק. זה לא מצחיק, כי זה... עצוב מאוד שבית המשפט הגיע למצב כזה. תחליפו מנחה עכשיו. טוב, נו, יאללה. לא, לא, בסדר, תצחק, זה הדרך כדאי להתמודד עם זה. על כל אלו גואה המתח בין הדרג המקצועי בשירות המדינה, המכונה לעתים בצורה מזלזלת כפקידות, פקידים, בשם מה שמכונה משילות, נחצים גבולות וקווים אדומים. הנה, קיבלתם תשובה ניצחת, כולכם התבטתם, התבטתם. בדיוק, בדיוק, בדיוק.
לא, זאת הדרך היפה להראות שאתה יכול להגיד משהו שהוא מאוד כאילו נורמטיבי וברור מאליו, אבל אתה מכוון את זה כמו חץ מורעל לאדם מסוים שזה נתניהו. זה הגעגוע להדר הביתרי, לימין של פעם, איפה הגעגוע הזה? אבל אתה יודע מה, רובי ריבלין הוא דוגמה קלאסית. למה? רובי ריבלין לפני 10-12 שנה קרא להם כנופיית שלטון החוק. אותה אליטה שדיברנו עליה מקודם, הלפה אותו למצב שהופך היום להיות מגן בית המשפט. גם בגין, גם כל החבר'ה האלה, כל הנסיכים, זה בדיוק המאבק האליטות האלה. זה יותר סינת נתניהו. אבל יש פה משהו... אני חושב אגב שזה לא רק סינת נתניהו. א', אני מסכים עם דור שאמר, המכונה לעתים כנופיית שלטון החוק, כמו שאתה אמרת, אבל באמת היה פה תהליך היסטורי. היה בעצם את, את בני עדות המזרח שעלו לארץ ולא הצליחו לקבל ייצוג ולא הצליחו להגיע לשלטון. נכון. והיה את כל הביתריסטים שהם הודרו בגלל שהם היו במחתרות, בגלל שאולי להם פסקה סדון. אז נהיה פה ברית של דפוקים. נהיה ברית המקופחים. קופחים. כן? עכשיו, בשלב מסוים, כל הרובי ריבלינים והרוני ברון ודן מרידור וכו' וכו', אמרו, סליחה, מה, אני עכשיו עם מיקי זוהר ואני עם כל הבבונים למיניהם. עכשיו, זה כמו שלפעמים חבר שלך עושה פדיחות, אז אתה הכי מתנער ממנו, אז הם עכשיו רוצים להראות שאנחנו הכי נקיים ואנחנו הכי. הם חזרו פשוט למקום הטבעי שלהם, במקום הלבן, בשבט הלבן. טוב, בוא נראה את נשיאת בית המשפט העליון, היא גם אמרה בטקס כמה דברים, בבקשה. ואני רואה לנכון לשוב ולהדגיש כי אין מקום לניסיונות החוזרים ונשנים לגרור את מערכת בתי המשפט ואת תהליך מינוי השופטים אל המגרש הפוליטי, תוך הטלת דופי בהכרעות שיפוטיות ופגיעה במעמדם העצמאי והניטרלי של בתי המשפט. כן, וזה, ואומרה זאת, היא גוררת את בית המשפט למגרש הפוליטי, כי זה בדיוק, עצם זה שהיא מדברת והקונטקסט הזה מרמז בדיוק על מה שהיא חושבת על נתניהו. אתם מבינים אבל שבאמת... זה מה שאמרנו מקודם. זה מה שאמרנו מקודם, שחושבים שכולנו מטומטמים. גוררים אותם למגרש הפוליטי, הם רצים לשם בספרינט שיוסן בולט לא מתבייש בו. לא, אבל אני רק רוצה לתקן אתכם משהו, גם דינה וגם ברלה. הברית, שנייה רגע דינה, הברית בין הביתריסטים, בין הימין לבין המזרחים, זה לא ברית המקופחים, זה ברית של ערכים, כי המזרחים מה לעשות יותר מסורתיים, מתחברים לערכי ימין, אז זה גם העניין של הקיפוח, אבל זה הרבה הרבה עניין של ערכים משותפים. אתם מבינים, אבל כאילו, אני קצת כועסת, אני שמחה שאתם פה, אבל אני כועסת עליכם גם, כי לאורך שנים ארוכות הממשלות של הימין הגנו בחירוף נפש, כולל נתניהו, על המערכת צודקת. הזאת, על המערכת המשפטית הזאת, ולא נתנו לגעת בהם בקצה של הציפורן שלהם, כשלאורך שנים ארוכות אנחנו זעקנו על מערכת מסואבת, על מערכת שהיא אליטה, על אנשים שמתחתנים שם אחד עם השני, עם הילדים שלהם, דואגים לסבתות שלהם, פשוט חונטה, חמולה, ועכשיו ברוך השם התעוררתם, זה מאוחר מדי חברים. את צודקת. מאוחר מדי. לא מאוחר, כל עוד הנר דולק אפשר לתקן. מי צייץ? מי צייץ מעריב אונליין רם, נסכים לרק לא נתניהו בתמורה להצהרה על מי הרשימה המשותפת, כן תמליץ. טוב, זה כנראה הולך לפיצול שם, מה אתם אומרים? פיצול. זה קולות שהלכו במקום לנתניהו למנסור אבס, ולא בטוח שהוא יעבור את אחוז החסימה. אני מדבר על ערבים שבמקום לנתניהו יצביעו לרם, לאבס. אז אולי עדיף לנו שירוצו ביחד, לא? לא, לא, ממש לא, כי בעיניי בכלל הסיפור הגדול של הסיפור הזה, כולם אומרים, זה החיזור, אפשר להגיד קצת המגושם, שנתניהו אחרי הכל הערבי, וזה בעיניי ממש לא הסיפור. הסיפור הוא שנתניהו פירק את הרשימה המשותפת. אביגדור ליברמן הקים את הרשימה המשותפת, ובנימין נתניהו פירק את הרשימה המשותפת. אם בשביל זה היה צריך להיות בטקטיקה כזאת, אז בסדר, זה חלק מהמחיר שמשלמים. הלוואי והבאס יקבל קולות על חשבון הקולות היותר קיצוניים שם, אבל אם הרשימה המשותפת תתפרק, מצוין. ראיתי סקר שבנימין, שהליכוד מקבלים 8% מקולות הציבור הערבי בישראל, שזה בערך פי 3 יותר ממה שמרץ מקבלת, וזה רק ההתחלה, הוא עוד לא התחיל אפילו את הקמפיין שם. אני חושבת שהסיפור של המשותפת באמת הולך להתפרק. לי קצת קשה, כי באמת היום... וזה הצלחה של נתניהו, דינה. כן, נתניהו מצליח לפרק אותם, וזה הסיפור הגדול של הבחירות האלה. בסופו שאנחנו מדברים שמאל וכולי. תל אביב רוצים להוסיף משהו שאנחנו יוצאים להפסקה. אני אגיד שלא צריך כל כך לזלזל ברשימה המשותפת. עוד יש לנו... צריך להיזהר מהם יותר מאשר... לחשוב שהנה הם מתפרקים, כי הציבור הגדול שתומך בהם, התומך בהם, למי הוא יצביע? נכון, אבל נהיה שם המשפטה בין הקולות הקיצוניים. להמלצה שלהם, אם הם לא יושבים בקואליציה, אז הוא יכול להמליץ, אבל בסוף הוא יושב בקואליציה, ואנחנו לא רוצים שהם יישבו בקואליציה. אוקיי, טוב, יוצאים להפסקה נוספת של פרסומות, תכף חוזרים.
תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. עמדתי ברמזור פנייה שמאלה לכיוון אריאל, שמעתי יריעה, ואז ראיתי שני חיילים שמתעמתים עם מחבל, כאילו יריעה אחת, ברוך השם אחרי כמה צעדים, הוא נשאר להמשיך לתקור והוא נפל, ואני מקווה שהוא לא איתנו יותר. טוב, הייתה שם חיילת שהוא תקף אותה, והיא התנגדה לו, וחייל אחר ירה בו. חיילת גיבורה. חיילת בודדה. חיילת בריטית, אגב, שהיא באה מבריטניה, חיילת בודדת בארץ. כן, אותי מרגש, שזה חייל בודד מרגש אותי. מישהו שעולה לארץ וציוני, ומתגייס לצבא, יותר מרגש אותי מזה שהיא חיילת אפילו. נכון. נכון? חד משמעית. וגם כן צריך לדבר על מה שקרה פה בעצם. אותי מרגש שהיא חיסלה את המחבל. לא היא חיסלה, אבל. לא, לא היא. לא משנה, חוץ מה, באמת. אבל היא הייתה גיבורה שם. היא קטעה אותו. היא הייתה שם, וזו הגבורה שלה, אבל צריך לדבר על זה גם כן. אני חושב שמה שקרה בשנים האחרונות, זה שגדעו לפלסטינים את השאיפות הלאומיות שלהם. ראינו את זה בעיקר בזמן של טראמפ. ומה שקרה עכשיו, זה שביידן עולה, הם מתחילים לחגוג, הם שומעים שיש להם חבר חדש בבית הלבן, וזה הסיפור, זה מאיר לא לחיים, זה כן? זה לא נכון, כי זה היה, אגב, זה היה עוד לפני. אגב, דרך אסקלי אמר את זה. זה עוד לפני, זה לא נכון. דינה, אנחנו רואים את זה בתקופה האחרונה, מאז שביידן עלה, לא יודע אם ראית את זה, ינון, אבל היום צבי חזקאלי אמר את זה בערוץ 10, הבית שלך לשעבר, אז תמרי שלום אמרה לו, האם אתה אומר את זה, שמה שאתה אומר, זה תלוי בעמדה הפוליטית. האם זה מושפע בדיוק מהעמדה הפוליטית שלך? הוא אמר, לא, אני אומר את זה כמזרחן, איש מקצוע. הם לא צופים בחדשות. הם לא מחפשים הזדמנויות כדי להרוג יהודים, הם עושים את זה בהתנדבות בלי... לא, אבל כשגדעו להם את השאיפות הלאומיות... לא, זה לא מה שהתכוונתי להגיד, אני... כן, דרור. זה נכון, מה שבני אומר, הם לא צריכים את ביידן או את טראמפ בשביל לנסות לרצוח יהודים, הם רצחו עוד לפני הקמת המדינה. אבל בהחלט יש תמריצים, הם יודעים כשיש ממשל רופס, אם זה בארצות הברית או אם זה בישראל, אז בהחלט הטרור גובר, לא סתם כשאוסלו היו פה אוטובוסים מתפוצצים עכשיו. בוא שנייה נראה את הרמטכ"ל שדיבר היום על הגרעין האיראני. הזירות שבהן אנחנו פועלים הם סוריה, לבנון, רצועת עזה, פיקוד מרכז, אזור יהודה ושומרון כמובן, איראן ועוד. הממדים שבהם אנחנו פועלים הם אוויר, ים, יבשה, ממד התודעה, ממד הספקטרום וממד הסייבר. טוב, אני סומך על כוכבי, בסך הכל נראה לי שהוא מבין איפה הוא חי, הוא איש ברמה ומבין מה קורה פה. מה זה הממדים האלה? הוא גם אמר שהוא נגד הסכם הגרעין, שזה מעניין, כי לפני כמה שנים הוא היה פחות נחרץ בעניין של הסכם הגרעין עם האיראנים, היום הוא אומר שהוא מתנגד. אישר קו עם נתניהו, קודם כל, שכנראה גם קיבל משהו. אני אומר, עם כל ה... בני, אתה מתפרץ את דבריי. עם כל האהבה שלי אליו, רק שנייה, סליחה, כי אני יש דילי, אני לא שומע מה שאת מדברת. לא, רק להגיד משפט, שעם כל באמת הערכה הגדולה, אני הייתי מעדיף שהרמטכ"לים ובכלל אנשי צבא לא ידברו. מה הם צריכים לדבר, מה שהם עושים, שיעשו וזהו. לא, אבל אם הוא מדבר זה מכוון לאוזניים האיראניות, הוא לא מגלה סודות. בסדר, אני לא יודע, אני מעדיף, אני פחות לא אוהב אנשים שמדברים. אבל תקשיב, זה לא מה שהיה פעם הרמטכ"לים היום. אתה זוכר שהרמטכ"לים היו מתראיינים פה בתקשורת כל שני וחמישי? הסיפור הזה נגמר, היו פה רמטכ"לים, השם ישמור, כל היום היו בתקשורת. זה לא קורה כבר. וזה לטובה. נכון, הוא פחות, הרבה פחות, אבל גם היום שמעתי אותו ברשת ב', קרמלה מנשה פרשנה אותו, אוקיי, בשביל מה? אוקיי, טוב, רק הצעה כללית לרמטכ"ל, אם אל תרוצו לפוליטיקה, זה לא בדיוק אותו מקצוע, זה לא תמיד עובד. טוב, בואו נמשיך. الوضع اللي احنا موجودين فيه يا جماعه هذا مخطط سياسي وكل اللي واقفين هون بيعرفوا ومقتنعين انه اللي بيقدر يعمل عمليه ارهابيه بطهران لما بده بيعرف يخلص على الاجرام المنظم عندنا. טוב, הלוויה ביפו אתמול, שוב שם אלימות ברחובות, ותסתכלו, על זה התקשורת לא מדברת, כן? זה לדעתי לא היה בחדשות היום, כלום. מדהים. שום דבר, לא היום, לא אתמול, כלום. זה על החרדים, על החרדים כל היום קופצים. זו הוכחה, ינון. הנה, זה לא יאמן, זה לא יאמן. הוכחה שזה פוליטי, הכל פוליטי. אסור ליפול לספין הזה. עכשיו, פה בנאומים שדיברו שם, בין היתר, אמרו שצהל... נותן לערבים לגנוב את הנשק בשביל שהם יראו אחד בשני ברחובות, שזה מזימה. הכל מזימה. זה, אגב, זה אוטו-אנטישמיות.
פשוט ממש. לגמרי, זה כמו שפעם היו מאשימים את היהודים בכל מיני דברים, אז גם כן, היום... למה עוד אנטישמיות? אנטישמיות אפילו, תגיד ממש... לא, כי זה כשאתה עצמך, זה באמת עצמך, נו, מה? אתה לא קורא להם יהודים, הם יהודים. אני מתכוון שהם פה יושבים בתוכנו, זה חבר כנסת בתוך הממשלה, המדינה שלנו, בתוך כנסת ישראל. הם פשוט תופרים... פוליטי, הם תופרים הון פוליטי מהסיפור הזה. אנחנו בתקופת בחירות, הם פשוט מרוויחים מזה מנדטים, ליברמן מתחזק. תראה את לפיד איך הוא התחזק, הוא לא צריך לעשות כלום. הוא רק צריך להראות את התמונות האלה בערוץ 12 ו-13, והכל בסדר. תל אביב. עוד פעם. תראו, מה המפלגה שלו ומה הוא ומה כל חברה למשותפת עושים בכנסת, זה, אתה יודע, אף מדינה נורמלית לא הייתה יכולה לספק תשובה, מלבד מדינת חלם שנקראת ישראל. האנשים האלה אומרים בריש גלי, אתה יודע, אם פעם הם עוד התביישו או הסתירו, אומרו את זה בעקיפין, היום הם אומרים את זה בריש גלי, בלי להתבלבל, קיבלו ביטחון, עד שלא נעשה לזה סוף, אנחנו נמשיך לשמוע את הדברים האלה. בני? ושוב, כמו עם הגזענות של כחול לבן, עמחייב, בגלל זה הם אף פעם לא יגיעו למה שהם רוצים, כי הם עוסקים רק בשנאה ובהסתה. כן, אבל הוא ימשיך לשבת בכנסת, והוא ימשיך להיות מחוקק בכנסת ישראל. עדיף שהוא יושב בכנסת מאשר שהוא יהיה טרוריסט באופן מתחת לבריאה. זה לא כנסת או טרוריסט, אתה יודע, ברוך מרזה לא בכנסת, ובן ארי לא בכנסת, והם לא טרוריסטים. בסדר, אבל זה במגזר העניין הזה שלאלה מרשים ולאלה לא עושים. זה בעיה. רגע, אבל חברים, בדבר אחד הם צודקים. לא יכול להיות מצב פה עם האלימות ברחובות אצל הערבים. המדינה צריכה לעשות לזה סוף. אבל גם אי אפשר להאשים במדינה את הכל. הם לא יכולים מצד אחד לבוא בתלונות למדינה, ומצד שני... קומבי, אתה לא יכול להגיד דבר כזה. למה לא? אני אגיד לך למה. לא, לא, לבוא להגיד... כי אתה לא יכול לבוא ולהגיד, עוד פעם, מדינת ישראל לאורך שנים לא נכנסת לתוך המרחב של הערבי בישראל. והח"כים בישראל, הח"כים הערבים בישראל במשך שנים מתעסקים בחמאס, מתעסקים באיראן, מתעסקים בסוריה, זה כן נכון. האמירות האלה לא נכונות, אתה לא יכול לבוא ולהגיד את זה. למה הם לא מתעסקים במצב של החברה הערבית? היא לא ריבונית בדרום, היא לא ריבונית בתוך החברה הערבית, היא צריכה להיכנס פנימה. לעשות סדר, האנשים עצמם אומרים את זה. שיש שם רצח על כבוד המשפחה, ויש שם כל אלי תופעות. אוי, אל תיכנס לזה עוד פעם. למה אני לא אכנס לזה? כי אתה יכול לגמור... ואחרי זה מאשמים את המדינה בזה? דינה, ברור. לא, תן לי להגיד רגע משהו. אבל גם לחברה יש אחריות להוקיע כל מיני מהלכים שנקמת דם, ורצח על כבוד המשפחה, וכל מיני דברים שלא נחשבים בכלל רצח. עוד פעם, בשנים האחרונות החברה הערבית זועקת לעזרה, פשוט זועקת לעזרה, כשהרבה אנשים מוקיעים את הרציחות האלה. אבל מדינת ישראל לא נכנסת. ועדיין החכים שלהם שיושבים בכנסת ישראל ומקבלים מסכורת. לא נכון, לא בטוח. אז סליחה, אני שמעת את תומא סלימאן מדברת בצורה מאוד ברורה, אני שמעת את איימן עודה. זה לא נכון. אתם מדברים כאילו שהמצב יכול להשתנות. זה כמו שאמר הנביא, היה הפוך כושי אורון, המרחב הברבורותיו. החברה הערבית היא חברה שאלימה. מה אתם רוצים? בני, אתה לא יכול להגיד ככה. יותר סדר. תשמע, אם אתה מפרק את העניין של החמולות, אז תעשה סדר. גם אם הם רוצים וגם אם לא. סדר צריך להיות. בסדר, אבל איך אתה מפרק את העניין הזה? אתה לא יכול, החברה הזאת זו חברה שבטית. מה זאת אומרת, נכנסים חיילים לבני ברק כדי לעשות סדר? לא יכולים להיכנס לאיסאוויה ולאום אל-פחם? לא, הם לא יכולים. זה לא, זה חסר תוחלת. טוב, אוקיי, בואו נראה מצייץ. מצייץ. שולי מועלם רפאלי, חברת הכנסת לשעבר, לא יאומן, אנחנו יורים לעצמנו בראש, למה בכלל מתנהלים מגעים עם הרוצח הזה? איזה הסדר טיעון ראוי לחיית האדם הזאת? טוב, אם לא די סבנו מהאלימות הזאת שמקבלת אנשים שהם בדיחה, תראו לי שם, רק נסיים, על חשבון החיים, היא מדברת על התוקף של שירה איזקוב. אביעד משה, כן. איך בשמו? אביעד משה. אביעד משה, שהולכים לעשות איתו עכשיו הסדר טיעון. אבל לא עושים איתו. ונשאלת השאלה, למה לא בעצם? הפרקליטות אמרה שהיא לא עושה איתו הסדר טיעון, ולמה לא? כי האיש הזה צריך לשבת בבית סוהר, ולתקופה ארוכה מאוד. אבל יכול להיות שיש פה בעיה ראייתית? לא, אין שום בעיה. יותר אובייס מאיך שזה מופיע. אז למה לעשות עסקת טיעון? רגע, והפרקליטות אחר כך הוציאה הבהרה מאוד ברורה שהם בכלל לא עושים את זה. כי היא נבהלה מהביקורת הציבורית. בסדר, אז אני חושבת שאם הפרקליטות, ושוב, אל תגנו פה על הפרקליטות, כי זה זוועה. לעשות עסקת טיעון עם רוצח כזה, כי הוא רוצח בפוטנציה, הוא עוד רגע היה רוצח אותה. עם השכנה החמודה שלה, לא הייתה פותחת שם את הדלת, החמודה, האמיצה,
פותחת את הדלת עם הילדים עוד מאחוריה, ונדחפת פנימה בסופו של דבר, ומצילה אותה. היא הייתה מתה היום. היא בטעות יושבת פה איתה. אני כן חושב שזה משקף. מצד שני, אני חושב שיש כן המחשבה מאחורי עסקת הטיעון לא לפתוח את כל הפצעים מחדש. את כל הטראומות שלה, שהאישה הזאת עברה. אבל שירה רוצה לפתוח את הפצעים מחדש. אבל היא רוצה, היא שם, אני לא יודעת אם שמעת אותה, היא חיה במצפה רמון הרבה שנים, אני מכירה אותה. האישה הספציפית הזאת, כן, היא עוברת אצל אחותי, האישה הספציפית הזאת, שירה מבקשת לפתוח. חשוב לה שנשים אחרות ידעו וישמעו מה היה שם. היא עומדת ומספרת את זה, אין לה שום חשש. בעובדה, קבל עם ועדה, כל עם ישראל ראה אותה. אז לעשות איתו, מה זה הפרקליטות הזאת? אם הם בכלל חושבים או מעזים לחשוב, חושבת שיהיה פה כזה גל של מחאה נגד הדבר הזה, זה לא יקרה. אני חושב אגב שהמשפט הזה הוא חשוב. קודם כל הוא מעביר מסר מאוד מאוד חשוב לנשים מוכות. ויש לו ערך ציבורי. ולכן עם כל הקושי אולי עכשיו להתחיל פה תהליך של משפט, ויכול להיות שמה שבני אומר זה נכון, רצו לחסוך פה את כל התהליכים האלה, חייבים לקיים את המשפט הזה, ויש פה מסר שמדינת ישראל מגינה על נשים, ולא מגינה עליהם רק אחרי שרצחו אותם, ואחות שלהם מקבלת כתבה בסוף שבוע. אבל התוצאה בסוף מי ישורנה, במשפטים כאלה, התוצאה מי ישורנה. שהוא יישב בכלא לשנים ארוכות. אין קושי ראייתי. גברים אלימים חייבים לקבל אנשים חמורים ומרתיעים, אבל קחו בחשבון שהרבה פעמים הסדרי טיעון זה מכיוון של הפרקליטות, לתביעה, אין מספיק ראיות. זאת אומרת, אם היא אומרת, טוב, אני לא יכולה לתת לו את העונש המקסימלי, אני אנסה להגיע לאיזה משהו כזה, ככה לא להפסיד את הכל. אם זה באמת ככה, זה לא בא ממקום של טוב, הוא רק היה אלים, אז אנחנו ותרים לו, נגיע להסדר טיעון. זה בדיוק ככה, זה בדיוק ככה. אז בני, זה דבר מאוד חמור. זה ככה, דינה, זה לא ממקום, אני לא מגן על פרקליטות, אבל מה זה המשפטים האלה נגמרים באכזבה עוד יותר גדולה. הסיפור הוא, בני, הסיפור הוא שכדי להאשים בניסיון לרצח, צריך להוכיח כוונה תחילה. ולכן אומרים שהקושי הראייתי פה זה לא איזה שהוא עיקר אותה, כי יש לזה עדויות הכי יצוקות בעולם, הכי ברורות. שהוא רצה לרצוח אותה. בעדות של השכנה וכולי. וגם זה שהוא רצה לרצוח אותה, אבל צריך להוכיח כוונה תחילה. אז בדיוק. ויכול להיות שבית המשפט עושה לעצמו פה הנחות. תתעקשו פה להוכיח את זה כדי להעביר מסר. זה משפט חשוב, ציבורי. חברים, יוצאים להפסק תכף 10, יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה. ביי, אוהב, דקל. אוקיי, אז אנחנו הפטריוטים כאמור מ-9 עד 10, תכף 10, בואו נתקדם. And we've also learned from sources that the president today will be signing an executive order lifting the Pentagon's ban on transgender people serving in the military. That controversial policy that President Trump put in place a few years ago, Biden has long supported reversing this. And we've learned that the new defense secretary, Lloyd Austin, who of course also supports this, will be on hand for the signing, George. אוקיי, אז טראמפ ביטל את הגיוס של טרנסג'נדרים לצבא האמריקני. בא ביידן, הפך את ההחלטה ואישר שהם יוכלו להתגייס. בני ציפר, מה דעתך? כן, אז אני אומר ככה, זה נכון, אתה לא יכול להגיד זה לא בסדר, זה כאילו בסדר, אבל אתה רואה כמה שזה מריח מסוג של צביעות כזאת, כאילו לא אכפת לו בכלל מהטרנסג'נדרים, אכפת לו להגיד שהוא עושה ההפך מטראמפ, וחוץ מזה כאילו זאת הבעיה של אמריקה, נו, הטרנסג'נדרים בצבא האמריקאי, כאילו הם מתים מקורונה, אז יש להם שתי בעיות, אחת זה הפלסטינאים, והשני זה טרנסג'נדרים בצבא. בני, ברצינות, אבל זה מה רע בזה? למה להיכנס כאילו כי הפוליטיקלי קורקט השתלט על החיים. בסדר, גם כן אתם. אבל הכוונה, תמיד הכוונה, יהודה לוי אמר, הכוונה. בני, למה להיכנס לאנשים חדר המיטות? טרנסג'נדר רוצה להיות חייל מרינס, שיהיה חייל מרינס. טראמפ, הלא מוסרי והשוביניסט, מייצג את ערכי המשפחה, כי זה מה שחשוב לרפובליקנים. והמשפחה המסורתית, כן? וביידן מייצג פוליטיקלי קורקט ריק, הוא בדיוק כמו שהיה לנו פה את גנץ, מפלגה של יחצנים ושל משרדי פרסום. ככה ביידן זה בדיוק אותו דבר, מה שהוא מייצג זה רדידות. אתה בעד טרנסג'נדר או בעד טראמפ ג'נדר? אני טראמפ תמיד, אני מוכיר את הטוב. אבל תשמע, אם טוב לצבא האמריקאי שיהיו לו טרנסג'נדרים, שיבושם לו. כן, אבל זה לא הדיון, זה הרדידות של הפוליטיקלי קורקט. חוץ מזה, אף אחד לא מתייחס לזה. זה מבשר לנו, לא בהקשר עכשיו של ה... תסתכל על הצד החיובי. בראלה, תסתכל על הצד החיובי, תראה איך פה בא ממשל חדש ופשוט מבטל, מפטר את כל הפקידים, מוציא את כל אלה שמפריעים לו בדרך, ועושה את זה. אצלנו אנחנו תקועים כל הזמן עם אותם אנשים. אבל מה יגיד רובי ריבלין? אבל באמת הפחד הגדול שלי שאני רואה את זה, לא בהקשר בכלל של טרנסג'נדרים וכל הסיפור הזה,
זה שזה רק אומר לנו מה הממשל הזה של קמלה האריס וביידן הולך לעשות לנו. כולם אמרו, הוא לא ייגע בהסכם הגרעין, לא ייגע ביחסים עם ישראל, הוא הולך להפוך אבן על אבן, כל אבן שטראמפ הניח הוא הולך להפוך, וזו המדיניות שלו. לא, ברגע שהוא מתעסק בדברים כל כך שוליים כמו טרנסג'נדרים, זה מראה שהוא לא מתכוון לעשות שום דבר, אלא רק דברים כאלה דקלרטיביים. אוקיי, טוב, בואו נתקתק. חברת החשמל ביחד עם הביטוח הלאומי צריכים עוד היום לאתר את כל הקשישים העניים בישראל ולבטל להם לאלתר את חשבונות החשמל. לא יכול להיות שבעת הזאת קשישים ישראלים עניים לא מדליקים את החימום בבית וקופאים מקור, כי חברת החשמל וביטוח לאומי לא מצליחים לאתר אותם. אז אני קוראת להם לעשות את זה היום. ממשלת ישראל החליטה להעניק מענקים לאזרחי המדינה על פי קריטריונים. לא משנה כרגע מהם הקריטריונים. הבעיה שהקריטריונים האלה חלים גם על אנשים שלא צריכים את הכסף הזה. בפעם הראשונה כשזה קרה, עוד צלחנו, אמרנו באמת, לא היה איזשהו ארגון, לא היה איזה משהו מסודר שיכול להבחן מי מגיע ומי לא מגיע. אבל מאז אפריל, כשעשיתם את זה, לא היה לכם את כל הלמעלה מחצי שנה הזאת לתכנן, להקים צוות, אולי לקחת עובדים בחלט שיאספו נתונים ויראו למי מגיע, ובמקום לתת למי שלא צריך 750 ולמי שכן צריך לתת לו יותר, חבל שאתם לא חושבים צעד אחד קדימה. אני רוצה לנצל היום שוב את הבמה הזאת כדי להיות פה לאבות גרושים בישראל, ואני לא אב גרוש, ברוך השם נשוי באושר, אבל אחרי שבוע שעבר הבאתי פה את הסיפור באמת הקטסטרופלי של האיפה ואיפה בנושא המזונות, ואיך אבות גרושים משלמים מזונות באמת לא פרופורציונליים. אני רוצה להתעכב על נקודה שנשמעת לכם אולי איזוטרית ואולי קטנה, אבל היא מאוד מאוד משמעותית. לא יכול להיות שאב גרוש יקבל את המשמורת של הילדים שלו כל סוף שבוע רק שעתיים לפני שבת, ושעתיים אחרי שבת הוא יצטרך להחזיר אותם חזרה לגרושתו. מה קורה לאבא שגר בתל אביב וגרושתו בצפון? איך הוא מקבל שבת, שבת אחרי שבת? זה לא הגיוני. אחד התנאים של רע"מ כדי לחזור בחזרה לחיק הרשימה המשותפת זה היה שהרשימה המשותפת לא תתמוך בסוטים. זה מה שהם אמרו, סוטים. הכוונה להילחם נגד כל חקיקה להטאבית. ומה אנחנו רואים? שכל מיני תל אביבים נחמדים, גייז, מצביעים לרשימה המשותפת. אז הנה לכם מה זאת הרשימה שלכם. אוקיי, רבותיי, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לברל קרומבי, תודה לדינה דיין, תודה לבני ציפר ולדרור קפח בתל אביב. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9, ב-10:30 עדן הראל, ראיתי מי הערב, עם מי עדן הראל הערב? כתוב לה, כתוב פה ברבליים. הביאו מדינה, וואי, כדאי לראות. ואחרינו, גיל ססובר, מה קורה, פטריוטים, מת אליכם?